לסרטונים מעניינים. לערוץ שלנו. היום איתן ומיכאלה היו בסקאי טאון TLV. ולאיזה קומה מותר לכם להיכנס? אני מותר לכל החומות, אבל רק איזה מסלול זה? שתיים. מסלול שתיים? לאיזה גיל זה? לאיזה גובה? גובה 1-0-0, אבל אני יכולה לעלות. לא, 1-0 נכון, למטר. אני יכולה לעלות לכל המסלולים רק עם ניבוי מבוגר. אז אני 1-2-5. Yeah.